הכל התחיל כשאבא שלי שמוליק נפצע קשה במלחמת יום הכיפורים, ומאז הוא נותר מרותק לכיסא גלגלים. ב-2008 יצאנו יחד לטיול אחרי צבא שמעולם לא היה לו. זאת הייתה חוויה יוצאת דופן עבור כל מי שהיה שם, משפחה וחברים. חוויה משנת חיים. את התמצית של החוויה הזו אנחנו מעבירים דרך הסדנאות שלנו. היציאה לשטח שהוא לא מונגש, בקבוצה שמשלבת את כולם ביחד, גורמת לכולם לחשוב אחרת על עצמם, על מהו אתגר, על מהו קושי, על איך אפשר להגיע לאיזשהו אתגר או בעיה, לחשוב מחוץ לקופסה, לקבל את הכלים הנכונים, לשתף פעולה ביחד ולהצליח במשימה שנראית כבלתי אפשרית. בדרך כלל כשמגיעים לפעילות, הרבה פעמים לאנשים יש בראש איזו מחשבה שהם באים לעשות איזה יום התנדבות, לעזור לי כביכול להגיע לשטח ולטייל והכל. באיזשהו שלב הם מבינים שבעצם הפעילות, מי שמרוויח ממנה זה הם. סדר יום של הסדנה הוא מפגש בבוקר, קפה ומינגלינג. אחרי איזשהו מעגל פתיחה ראשוני, יוצאים לסדרת אתגרים ותרגילים ברמת קושי עולה, ולאורך כל היום אנחנו עוצרים כדי לאבד את החוויות ולראות איך אפשר לקחת את האתגרים שקורים כאן ואיך פתרנו אותם אל האתגרים שאנחנו חווים ביום-יום שלנו, בעבודה ובחיים. יש לנו פה עלייה רצינית, טכנית. בוא נראה איך אתם מסתדרים עם זה. מעלה לתפוס את הבר. כן. פאן. טוב? חבר'ה, בולמים טוב. רגע, חכו שאני ירד שנייה. יש פה קיר, ועכשיו לך תעבור אותו. לפעמים בחיים יש כל מיני אתגרים, ואתה יכול ללמוד שעם כלים נכונים ועם אנשים נכונים אפשר להגיע ממש רחוק. קדימה. לצוות שעובד, כל צוות שצריך לעבוד ביחד וצריך איזשהו תיאום בתוכו, סדנה כזאת זה דבר מדהים עבורם. בזמן מאוד קצר, המשתתפים עוברים חוויה חד פעמית שתשפיע על התקשורת ביניהם ועל הדרך שבה הם מתמודדים עם אתגרים. כל הכבוד!